לכולם. האנשים מאחורה מתבקשים לנוע קדימה. לי קוראים רועי מרום, אני תושב אבן יהודה. אנחנו מנסים דרך נפתור את הקשיים, אז אני ארים את הכל ונקווה שישמעו. אז בוקר טוב לכולם, עמיתים יקרים. קוראים לי הרמקול פה. לא, בסדר. הנה, אבל יש לו גם בס. אוקיי, יותר שומעים יותר טוב? יופי. אז בוקר טוב לכולם. אנחנו עכשיו, לי קוראים רועי מרום, אני תושב אבן יהודה. אני דוקטורנט בחוג ללימודי ארץ ישראל באוניברסיטת חיפה, ואני כותב את בוקר טוב לכולם, שמי רועי מרום, אני דוקטורנט בחוג ללימודי ארץ ישראל באוניברסיטת חיפה. אני מילידי האזור ותושבי האזור, אני גר פה באבן יהודה הסמוכה, ואני כותב עבודה דוקטורט שעיסוקה ההתיישבות הערבית המחודשת בשרון במאות ה-18-19 ותחילת המאה ה-20 בהנחיית יוסי בן ארצי. עכשיו, ההיכרות שלי עם האזור הזה שבו אנחנו נמצאים, של השרון התיכון, התחילה בגיל 9 ו-10, כאשר אני מצאתי אתר ארכיאולוגי מתחת לבית הספר שלי, הדסים. שיחקנו כדורגל והכלי הצור האפיפליאוליטיים והנאולית דם קרמי א' נמצאו, ומאז עסקתי הרבה בתור סוקר חופשי, ומצאנו 67 אתרים ארכיאולוגיים חדשים במרחב הזה, ומכאן ההיכרות הראשונית שלי עם נחל פולג. אני הפכתי קצת יותר מאוחר לשותף רשמי בסקר הארכיאולוגי של ישראל, ובשנת 2015 פרסמנו את ממצאי הסקר באזור הזה של אבן יהודה. עכשיו, כמה מילים על האזור שבו אנחנו נטייל היום. אנחנו עושים מסלול שהוא מסלול יחסית ארוך, מחבר בין נקודות עניין שונות בחלקו התיכון של נחל פולג. אנחנו מתחילים פה בתל יצחק, פה זה נווה הדסה מולנו. אנחנו נלך לעין זוריקיה, נעבור... אני אסביר, בטח. קודם כל תן אוריינטציה. נלך למעברות אפליק, נחצה אותן, נלך לתל זוריקיה, מצודה מתקופת הברונזה, לאחר מכן נמשיך בין הפרדסים, לבקר במוצב טורקי ואתר פריחה בגבעת תל רימונים, ולאחרי אנחנו נטייל בפרדסי גן שלמה, ונראה בתי באר ערבים ואלונים עתיקים. עכשיו קצת רקע על המרחב הזה. המרחב הזה הוא, אנחנו כרגע ניצבים על רכס הכורכר השלישי, שהוא קבור כאן מתחת לשכבה של 2 מטר של חמרה, והוא שכבה אוגרת מים. אפשר לראות את רצף ההתיישבותי האורבני שמתחיל להקיף אותנו. אם נסתכל באופק אנחנו נראה את המנופים של רעננה וכפר סבא שמתקרבות אלינו. אם אנחנו נסתכל, ותכף נוכל לראות את זה מנקודה יותר נמוכה, מאחורינו אבן יהודה, גוש תלמון מצד מזרח, נתניה, רמת פולג שסוגרת עלינו, והמקום הזה נשאר למעשה כפנינה ירוקה או פרוזדור חי, אחד הבודדים באזור. ואנחנו כרגע נמצאים בליבו ההיסטורי של אגן הפולג. אגן הפולג, אחד מנחלי מישור החוף, אחד הקטנים שבהם. ראשיתו היא בטירה ורמת הכובש וכפר הס בגובה 93 מטר. הוא אוסף מים, מנקז מים, אגן הניקוז שלו כולל את האזור של צפון רעננה, כולל את גוש תלמונד, כולל את אבן יהודה וקדימה, והאזור של יישובי כפר הס וכולי, וכפר יאבץ, המים מגיעים לכאן. הוא נחל עונתי בחלקו הגדול, על יובליו השונים, שזה נחל רשפון, שזה נחל רעננה, שזה נחל בני דרור. אלה היובלים העיקריים, והם מתנקזים כולם לאגן הזה שהוא פה מתחתנו, שהיה ביצות הפולג ההיסטוריות, או בשמן הערבי בירקת רמדאן. עכשיו, הביצות האלה כמובן היו מכשול להתיישבות במשך הרבה שנים, אבל לא מנעו התיישבות אנושית כמו שאנחנו נראה פה. התמה של הסיור הזה היא 3,000 שנה של התיישבות אנושית.
אפשר לדבר למעשה על 25,000 שנה של נוכחות אנושית מתועדת מהשכבות העליונות שגלויות, שזה פלאוליט, ועוד קודם לכן תקופות אחרות, מוסטרי יש לנו כאן, יש לנו, ותקופות יותר קדומות. השולית גם מוצאים פה 400,000 שנה, אבל במחשופים ולא על פני השטח. האזור הזה הוא אזור של גבעות חול אדום, שמתאפיין בעצם בגרגירי חול שעברו קורוזיה או חופו בברזל, ודבר הזה מאפיין תכונות מסוימות. הן מצד אחד לא גורות מים טוב, אבל הן מסוגלות לייצב קרקע ויש בהן תמיכה טובה לשורשים, והדברים האלה לאורך הזמן אפשרו התייצבות של יערות אלונים באזור הזה. עכשיו, כמה דגשים כלליים על הסיור שלנו. ההתיישבות היהודית כאן התחילה בשנות ה-20, אפשר לראות מולנו את גן שלמה, שזו הייתה הנקודה הראשונה, איפה שהאנטנה. גן שלמה, אנחנו נדבר עליה בהרחבה קצת יותר מאוחר, היא מוקמת ב-33-34, אבן יהודה מוקמת ב-32, תל מונד הוקמה כבר ב-28-29 על יישוביה, והיישוב שאנחנו עכשיו נמצאים בפעתיו של תל יצחק הוקם ב-1938 כחלק מיישובי חומה ומגדל ביחד עם כפר נטר ובית יהושע. אנחנו נסביר את זה בהמשך הסיור, לקראת הסיום. עכשיו רק כמה דגשים אם אפשר. קודם כל שימו לב מתחת לרגליכם, עונה של בוץ, יש כאן נזז, יש כאן חרסיות, שלוליות שנראות תמימות יכולות להיות קצת קשות, לכן תשומת לב על איפה דורכים, ותשומת לב איפה דורכים חלק ב'. אנחנו עכשיו בעונת הקטיף, יש כאן פרדסים של הקיבוצים והמושבים באזור, משקיעים הרבה עבודה, הרבה כסף. היכולת שלנו כאן לטייל היא בסופו של דבר כאורחים שלהם בשבילים חקלאיים שהם אדמה פרטית, לכן אני מבקש לא לקטוף תפוחים או הפרסמונים שעוד יש קצת או תפוזים, ובייחוד להיות קשובים ולנוע כקבוצה. ותודה רבה לכם שבאתם, אני ראיתי שיש נרשמים מקריית שמונה, מי כאן מקריית שמונה? אם יש מטבריה, או מטבריה, ויש מי כאן מקו כרמיאל צפונה שירים את היד, ומי כאן מגדר עד הרומא? יפה. ומי כאן מכביש 60 מזרחה? אז נגיד לך כולכם תודה רבה, וגם אלה שבאו מקרוב. מערב, כן. זה באו ההורים שלך אולי. כן, מקצה מערב. אז תודה רבה לכולכם. ועכשיו אנחנו נתחיל, ניתן לעמית לתת דרוש. רק ברוכים הבאים לעמיתים לטיולים. רק להזכירכם, עמיתים לטיולים עדיין לא עמותה, אף אחד עוד, אף מיליונר לא זרק לפה איזה מיליון שקל או דולר. אז אנחנו אוסף של חברים, אז אנחנו התארגנו מאוד מדויק לטיול הזה, אבל הוא לא טיול רשמי, זאת אומרת מי שנוקע רגל, שובר רגל או התקף לב או כל דבר. יש ארבע קופות חולים, אני מתפרנס כרגע מכללית, פעם מתפרנסים ממאוחדת, אני אח, אז כל אחד ישלם לו את זה, אבל לא טובים לא אותי ולא טובים את רועי, יש כמו משפטנים שיעזרו לנו פה, שהם חברים טובים של אחי פה, אז ברוכים הבאים לכולם. כן, אז אני עכשיו באתי לדבר עליה. אין הרבה מה להגיד על נווה הדסה, נווה הדסה היא... תודה על כל הטיולים. קביצה, באתי עם נעליים לא מתאימות כבר לטיול. הכתוב אתמול היה בצהוב, לא באים עם נעליים מתאימות לבוץ, נו באמת, אני רואה הכל. הוא יודע כל מה שאנחנו עושים, תיזהרו ממנו. פה מאחורינו בתים צבעוניים של כפר הנוער נווה הדסה, שייך לתנועת ויצו כמו כפרי נוער אחרים. אני אומר שזה כפר נוער של תנועת ויצו הדסה, שהיא תנועה שהוקמה על ידי נשים מקנדה בשנות ה-20, ומעורבת מאוד מאוד בחינוך של נוער בסיכון במדינת ישראל. באזור הזה יש עוד כמה כפרי נוער כאלה, המפורסם שבהם אולי ויצו הדסים, שזה היום משמש כבית ספר אזורי לאבן יהודה קדימה, צורן קצת משתנה בשנים האחרונות. יש גם את נעורים, הדסה נעורים. הוא נקרא, אז תלוי למי לוקחים, כל הסדרה של היישובים האלה נקראת על שם הדס אחת, אבל במקרה הספציפי הזה זה מדובר בחברת קיבוץ שעוד נספר את הסיפור שלה, שנהרגה במרד הערבי. הקיבוץ הוקם, הכפר הנוער הוקם על אדמות של תל יצחק, במשך שנים רבות תל יצחק הם אלה שניהלו אותו, ואפשר לראות מאחורינו למשל שרידים של חווה טיפולית, אורוות. היו כאן כמה וכמה מפעלי חינוך מאוד מאוד חשובים שעזרו לדורות של נוער בסיכון, בייחוד מעולים ממדינות שונות באסיה ובאירופה. על שם איזה יצחק הקיבוץ?
על שם... שטייגר. יצחק שטייגר, הנה כבר נאמר לנו, אבל תכף נחזור לזה, כי אנחנו מסיימים למעשה במקום שהיה מפעל במפנה של ההגנה, ושם יש עמדת שמירה של הקיבוץ, ושם אני אספר את הסיפור הזה. אנחנו בכוונה מתחילים מהקדום למאוחר, אנחנו מתחילים במצודה הכנענית שאפשר לראות אותה שם, גוש של צמחיית בר, לא מעובד, אבל קודם כל נלך למקור החיים העיקרי באזור הזה, שהוא המעיין, מה שנשאר מהמעיין, וגם שם אני אדבר קצת על שמירה אקולוגית, אז follow me מה שנקרא, ושיהיה לנו בינתיים סיומן. תודה, יום נעים. אין אלזוריקיה, או מה שנשאר מהן אלזוריקיה, וכיום מפלט לציפורים, ציפורי בר וציפורים נודדות. בעבר זה היה גדול מעיינות השרון, אפשר, אנשים חדי ראייה יוכלו לשים לב לקורקר, מחסומפי הקורקר שיש פה ושם. זה היה מעיין שנבע על גבול הביצה הקדומה שהיא כאן מדרום לנו, אפשר לראות אותה היום מכוסה על ידי שטח של הפרסמונים. הוא נבע מתוך שכבת הקורקר של רכס הקורקר השלישי. כאשר הנחל פילס את דרכו במהלך עידן ועידנים דרך רכס הקורקר, נחשף המעיין הזה, והמעיין הזה היה מקור מים, לפחות לפי סימני ההתיישבות שמסביבו, במשך אלפי שנים. עכשיו, בזמן שבנו את כביש 2 המקורי, בשנות ה-60, אנשי הקיבוץ קרו את מחשוף הקורקר הזה, כמו שהם קרו מחשופי קורקר אחרים ונפגוש. הדבר הזה הוביל להיווצרות של אגם מי תהום במקום. עכשיו, ראשוני אבן יהודה ותל יצחק קיבלו ממנו את מימיהם, ויש תיאורים מאוד יפים איך הם היו באים. מזיזים כמה שיחי פטל קדוש, שאפשר לראות מהם פה מצד ימין, ואספו את מימיהם, והמים היו ניגרים לבריכה קטנה. עכשיו, דרומית לנו, איפה שעובר המעבר הקטן הזה שם, שאנחנו תכף נחצה עליו, על גשרון בטון, הייתה מעברת אפליק, או זוריקיה קרוסינג, כמו שהבריטים קראו לה במלחמת העולם הראשונה. זוריקיה. המעברה מלשון מקום, מעברה של מעבר. לא מעברה של עולים. גם מעברה של עולים הייתה אמורה להיות מקום שבו עוברים, אבל בסוף נשארו הרבה שנים. זה מעבר משהו. אבל בסדר, הם לא אמרו תוך כמה שנים עוברים. למה המעבר? ולמה המעבר? ואם תסתכלו פה מאחוריכם, כולם יסתובבו לרגע. אתם רואים שהביצה מתרחבת בצורה מאוד משמעותית. תיקחו את כל המטע הפרסמונים הזה ותראו גם הצד השני עד להתחלה של הפרדסים. כל זה בעצם זה הגן המערבי של ביצות הפולג שנקרא בערבית בירקת רמדאן. ומאיתנו ומזרחה הגן שבו נמצאת היום בריכת איסוף מי השיטפונות והשבת מי קולחין של המועצה האזורית של רשות הנחלים, נחל פולג, פשוט טיול, ועד לכלא תל מונד, כלא הדרים היום, כלא השרון על חלקיו השונים. זה אגן מזרחי שקוראים לו באסט עם אל אלאק. עכשיו, וכאן במקום הזה בגלל רכס הקורקר היה מיצר בביצה, ולאורך השנים אנשים השליחו פה ושפכו פה ערימות של אפר ויצרו מעבר, ועל קיומו של המעבר הזה אפשר ללמוד מהמצודה שמוסתרת כאן על ידי עץ האקליפטוס, והיא הנקודה הבאה שלה אנחנו נלך, וגם מהימצאות של חורבה פה על גבי המעיין שכבר פחות קיים, והיא מראה את זה. עכשיו, במלחמת העולם הראשונה, בנקודה שבה אנחנו עומדים, חלה הפריצה הגדולה של הצבא הבריטי, אחת משלוש פריצות בגזרת תבסור ב-19 ספטמבר 1918, שהיא בעצם הייתה המפלה שהובילה להתמוטטות האימפריה העות'מאנית. מכאן הכוחות הבריטים המשיכו צפונה ונעצרו רק צפונית לחלב כעבור חודש וחצי. עוד קצת כמה מילים על החורבה שהייתה פה, אפשר לראות את שרידיה שם, איפה שהאקליפטוס. היא חורבה גדולה על גבולן הצפוני של ביצות הפולג לשעבר, וסמוך לאתרה נמצא המעיין שהוא פה בחוד הזה למטה, והמעברה הגדולה. והחורבה היא, יש לה צורה טרפזית, היא היום מכוסה על ידי שפכי האפר האלה. נחשפו בה במהלך הסקרים שאני הייתי שותף להם וגם מסקרים קודמים, חרסים מהתקופה הפרסית, רומית ביזנטית, אסלאמית קדומה ועות'מאנית, כלומר,
ההתיישבות בנקודה הספציפית הזאת, לפי הערכות של חוקרים כמו איתן אילון ואחרים, היא הייתה אחוזה פרסית. חלק מתהליך של שיקום ממוסד של ההתיישבות בשרון, הוקמו מספר אחוזות כאלה, באגן נחל פולג, אחת מהן בתל פולג, אחת נוספת נמצאת ליד עודים בבריכה שמה, מה שהיה קוראים לה בעבר חרבת גזרה, או ג'זירה בערבית, ואחת נוספת נמצאת כאן, ועוד אחת נמצאת במצודה הכנענית, ועוד אחת תהיה בתל רימונים שבו אנחנו נבקר תכף. אז עוד נקודה מעניינת שיש כאן, ולא נותנים עליה את הדעת כמעט, אנחנו מכירים את השרון כארץ שטוחה. הדבר האחרון שמרבית האנשים היו מצפים למצוא בשרון זה מערות. אבל בגבעה הזאת היו מערות, והם שימשו במשך הרבה שנים, לפחות בתקופה העות'מאנית, כנראה גם קודם, בתור מחסות לנוודים, לרועים, לאנשים שבאו לכאן לפעילות עונתית. עכשיו, קצת גם לדבר על נושא של הרס אקולוגי. אם אנחנו מסתכלים פה על הבריכה הזאת, אז המעיין הגדול והשופע שהיה בעבר הפך לבריכה. אבל הטבע מתאקלם, ויש כאן פלישה של כל מיני מינים. יש כאן צפונונים שהכניסו לתוך המים. יש כאן קרפיונים, יש כאן המון עופות מים שבאים ואוכלים את זה. ראו כאן אנשים מקודם את השלדגים. אנשים מהקיבוץ כנראה הביאו, אנחנו לא יכולים לדעת. סבורים של גפילטה פיש. עשו פה די, בתקופה לא קצרה, אבל אנשים טבעו פה, ולכן היום כבר גישה לא מומלצת ולא אפשרית. אפשר, אבל לא מומלצת. בקיץ יש מים כאן? בקיץ גם יש מים פחות, אבל גם בקיץ. המפלס מי תהום פה הוא מאוד מאוד גבוה. אנחנו נמצאים עכשיו בגובה של 17 מטר מעל פני הים. מפלס מי התהום. 20. חרובי! לא 20, היה. בתקופת המנדט, המפלס היה 23 מטר מעל פני הים. לחרובי יש גם בולבוקום. כל האגן המערבי, שהוא בגובה 6 מטר בנקודה הכי נמוכה, היה מוצף בקביעות. אני זוכר משנות ה-60 שהייתי ילד, ויש לי דוד פה שהוא חקלאי פה הרבה שנים. בכל חורף אי אפשר לעבור פה בכלל. אי אפשר לעבור עד היום, זה מאפיין של גם עוד נושא גיאולוגי שאנשים לא מכירים, אבל בשרון יש שלוש שכבות של מי תהום. השכבה הראשונה נמצאת רק בעומק של 2 מטר, היא נוצרת על ידי שכבות של חרסית בתוך הקרקע בעומק 2 מטר, והיה ניתן לגשת אליה גם בימי קדם. מתחתיה יש שכבת המים העיקרית, שהיא בעומק משתנה באותה תקופה, באזור הזה הייתה בגובה של 15-20 מטר מעל פני הים. בארות וטכנולוגיות פרימיטיביות כמו אנטיליה היו מאפשרות גישה אל המים האלה, מים נקיים. וכמובן האקוויפרים הקנומנים והסלורים נמצאים בעומק הרבה יותר משמעותי של מאות מטרים פה. ועשו כאן קידוחי נפט בשנות ה-60, בנקודה שאנחנו עומדים, נחפר קידוח לעומק של 1400 מטר, הוא חשף מים לעומקים מאוד מאוד גדולים, כמויות עצומות, שהן לא מנוצלות מסיבות כלכליות. נפט לא מצאו פה, אבל מצאו למשל את חמי געש. למה עכשיו לך לחפש פה נפט? חשבו. יש סימני נפט אצלי בבית. אולי נשפך למכונית. בתחנה דלק, אנחנו חוברים. בתחנה דלק. הכי ישירה בעולם זה סימני נפט. בואו אחריי. אז תנו לי להיות מקדימה. של הבריטית, של אגודת הנוטה ושל המועצה האסלאמית העליונה, שהאדמות האלה היו אדמות הוואקף שלה. והיא נועדה לנקז את הביצות. עכשיו, איך נחפרה התעלה, אם אנחנו מדברים? כן, איך היא נחפרה? גובה המים היה כאן 3 מטר מעל הגובה שאנחנו עומדים כיום. אז המהנדסים האמריקאים באו עם טריק מאוד מאוד טוב, והוא להשתמש בדינמיט. הם שמו ברג'ות מלאות בדינמיט, כל כמה עשרות מטרים, נוצצו אותן ויצרו שקע בביצה, שהוא היה הניקוז הראשוני של הביצות. כאשר פתחו מחדש את הפרצה, את השער הרומי, מה שמכונה השער הרומי, למעשה החפיר הכנעני של עיר המצודה תל פולג, המים התנצלו לים, כמובן שהיה צריך לתחזק את זה לאורך הזמן, הניקוז קשל, אבל ככה נוקזה הביצה לראשונה, ובעלות לא גבוהה. של 8,000 לירות סטרלינג באותה תקופה, זה כמו 10 מיליון שקל היום, זה לא סכום משמעותי. כמות המים שאנחנו רואים פה היא מאוד מטעה לזרימות עונתיות, אפשר לראות כאן גם שחרור כנראה של מי קולחין לפי הסבון שאנחנו רואים במים. עכשיו, אם הייתם באים לכאן לפני 2 שנים, התעלה הזאת הייתה בערך בחצי מהרוחב שלה, לא 20 מטר כמו היום, אלא יותר לכיוון של 8 מטר, ובעונה הזאת היה ניתן
המים עברו את הצינורות הגדולים האלה שאנחנו רואים פה, היו אנשים נוסעים בהם ולא ג'יפ אחד ולא שניים נתקעו פה. תוך שלושה ימים המפלס יהיה כמעט אפס. הספיקה השנתית של הנחל הזה היא קרובה ל-50 מיליון קוב, והמעיין נותן 5 מיליון קוב. אנחנו עכשיו נמשיך למצודה הכנענית. רואי, סליחה, יכול שבהתחלה המפלס היה יותר גבוה? מפלס של מה? של התעלה, כי בגלל הצינורות האלה, אני חושב, הצינורות האלה היו כנראה... העמיקו אותה, אז זהו, כי נראה שבשלב ראשון היו הצינורות האלה הגובה, ורק אחרי זה הורידו את הגובה. התעלה היא קודמת את הצינורות, אבל התעלה, כמו שאתה רואה, היא רחבה. למשל, הביטון הזה פה נעשה ב-2012-2013. חלק מלקחים. שלום, אנחנו עכשיו, אני חושב שמאז התקופה הכנענית התיכונה, תקופת הברונזה התיכונה 2ב, לא היו כל כך הרבה אנשים על התל הזה כמו שיש כאן היום. תל זוריקיה, נקרא על שם אותו מעיין אגב, פירוש השם הוא העין התחלחל. אין התחלחל הקטן. אם אנחנו מסתכלים מסביבנו, אחד הדברים המעניינים שרואים פה היא א', העובדה שיש כאן נוף ויש כאן שליטה מרחבית בכלל לא רעה. קצת למקם אותנו פה מצד מזרח, צפון מזרח לנו, שעה שתיים מאיתנו יש לנו את מאגר מי הקולחין, מי השבה של נחל פולג, שהוא מכסה את הליבה ההיסטורית של האגן המזרחי של ביצות נחל פולג. בנקודה הזאת יש פיצול של תעלות הניקוז של הנחל. האחת בערבית נקראת ואדי אל-חבל, או נחל חרוצים, נחל רעננה בחלקו העליון עובר פה מצד דרום לנו, מצד צפון מגיע נחל בני דרור. מי שיסתכל בדיוק מולנו מאחורי האקליפטוסים, שזאת בעצם נטעו אותם בתור דיפון לתעלה למנוע סחף, שם זה צומת היום, מחלף בני דרור. מאחורינו כאן צפונית לנו בדיוק הרמפות של המדרון של נווה הדסה, ששם התחלנו את הסיור. כאן למטה, כל האזור שמכוסה בפרסמונים, אלה ביצות הפולג ההיסטוריות, חלקן הדרומי של ביצות הפולג ההיסטוריות, מ-2008 שהתחילו הנטיעות של הפרסמונים בתחומי האדמות של קיבוץ תל יצחק. עכשיו, גם אפשר להעריך יותר טוב את אותה מעברה שחצינו כרגע. תסתכלו מאחורינו, אתם רואים את השקע, איפה שיש את האקליפטוסים. בין האקליפטוסים זה המעיין, שם באותה תקופה היה מדרון עם המעיין. איפה ששני האנשים עכשיו חוצים את הגשר, שם הייתה מעברת הפולג. ואנחנו עכשיו ניצבים על תל זוריקיה שאני אספר עליו קצת. קודם כל, רק מבחינה בוטנית, מבחינה גיאולוגית, זה בעצם ההמשך של רכס הכורכר השלישי. אפשר לראות את זה פה בחסך, למשל, באבני כורכר שנמצאות בתוך התל, שרידים של מבנים, אבל אבנים מקומיות. כאן בעומק של עוד חצי מטר אנחנו מגיעים לתשתית הסלע, לסלע האם. הצמחייה פה היא טיפוסית למחשופים של גריגה, מחשופים של על קורקר. אפשר לראות פה שומר, אפשר לראות פה קלניות, עיריות גדולות שתכף תפרחנה. יש כאן לפעמים גם אירוסים מוצאים, פחות בשנים האחרונות, כלח וצמחים אחרים, נוריות, חבצלת קטנת פרחים וחצבים בשפע, ובין חצבי קינטוני ועוד צמחייה שמאפיינת את האזור הזה. עכשיו קצת על התל. אז התל לא מוקם פה במקרה, הוא מוקם, כשאנחנו מוצאים תל כזה אנחנו צריכים לשאול למה הוא מוקם. המיקום הוא המעברה. מצפון לתל אמרנו שיש את המעיין. התל הזה הוא לא גדול, הוא נראה גדול, הוא בסך הכל 4 דונם בשטחו, והוא בגובה 8 מטר מעל סביבתו, שזה גובה שחלקו הוא מילוי מלאכותי חלקלקה, שאם היינו יכולים לראות אותה היא פה מאחורי אחרוני האנשים לכיוון מזרח. בתל התקיימה לפי חפירות שערכו רם גופנה ואיתן אילון בשנת 78-79 מטעם אוניברסיטת תל אביב. גילו כאן וחשפו כאן מצודה מתקופת הברונזה התיכונה 2א, שזה תקופת השיא של ערי הממלכה הכנעניות, ואופן ספציפי של עיר הממלכה אפק. עכשיו, בחפירות שנערכו פה מצאו חומה מאוד גדולה ומעט מבנים יחסית שהיו חלקם בתהליכי הקמה. כלומר, המצודה הזאת לא החזיקה, לא האריכה ימים. עכשיו, מה הממצאים פה שנערכו פה? כל השוחות האלה שחצינו, אלה השרידים של השטחים. זה למשל שטח B, מקודם עברנו את שטח A של החפירות. בחפירות נתגלו ממצאים כמו להבים כנעניים, הם מצאו פה אבני שחיקה, חרסים ועצמות של חזיר.
עכשיו, השכבה העליונה של פני השטח מצאו בה ממצאים מתקופת הברונז המאוחרת, מתקופה הפרסית ומהתקופה האוטומנית. לגבי התקופה הברונז המאוחרת והתקופה הפרסית, מניחים שהיה פה יישוב פרזות או חנייה עונתית, כמו שהתקיימה פה בתקופת המנדט. בתקופת המנדט הייתה כאן שכונת פחונים של בדואים שהיו מאבדים את אדמות ברכת רמדאן. עכשיו, בדיוק במדרון שפה ממזרח עלינו ניתן לראות שרידים של מערות, זה ממש שרידים כי הגג שלהן קרס, שהם גם שימשו ככל הנראה כמחסה עונתי. עכשיו, מבחינה היסטוריוגרפית באים הארכיאולוגים ושואלים מה פירוש הממצא הזה ומדוע בנחל פולג, שהוא בסופו של דבר בלב יער השרון, מקום די נידח לשולי ביצה שיש במלאריה, למה באים ומקימים פה מצודות? המצודה הזאת היא לא לבדה. תסתכלו לכיוון מערב, אתם תראו שם את העמודים האלה, זה מכון וינגט, קצת מתחתיו, מזרחה לו, שמורת נחל פולג ותל פולג, שהייתה עיר יותר גדולה, 25 דונם, מבוצרת, ומצאו בה גם אמצעים שמעידים על מותרות, זאת אומרת, הייתה באליטה, ולמה מקימים פה שתי מצודות? אז הטענה היא, שמנתחים, ארכיאולוגים שדנים בתקופת הברונזה התיכונה, תקופת ערי הממלכה הקנניות, יש להן מודל כזה שמסמנים את ערי הממלכה, את הערים הגדולות שיש בהם סימנים לפעילות שלטונית, אם זה בנייה מונומנטלית, שערים מבוצרים, ארמונות או מחסנים, ומסמנים ביניהן את נקודת האמצע בין הערים האלה. וכשאנחנו לוקחים ומסתכלים מה היה קיים בשרון באותה התקופה, אז יש לנו את תל אפק, אפק לשרון, כמו שאנחנו קוראים אותה מרשימת מלכים של יהושע, יש לנו את תל חפר שאנחנו לא יודעים את שמו, שמו ערבי הוא תל ליפשר, תל החרסים, אבל מה המשמעות, זאת אומרת, שם העתיק שלו לא ידוע. ויש לנו את תל ג'ת, ג'ת עיר ממלכה כנענית, היא בין אם הייתה גת כרמל או גת פדלה, הדברים לא ברורים עד היום, אבל גת, שזה ג'ת היום המודרנית במשולש, צפונית לזמר ודרומית לבקה המערבית. אז אנחנו מוצאים שנחל פולג, ככל הנראה, שימש כגבול בין האזורים האלה. ואכן, כשאנחנו מסתכלים היכן מוקמים הטילים האלה, הם מוקמים בסמוך למעברים היחידים שיש על הביצות. האחד בשפך בנחל פולג, על גבי רכס הכורכר, שהוא היה אידיאלי להתיישבות בגלל שהוא לא נסחב בחורף. תראו את כמות הבוץ שהייתה למטה לעומת מה שיש כאן, שזה יחסית דל. ומצד שני, אין אזור ריקי שחוסם את המעבר, הסמוך גם למעיין, יש לו מקור מים נקיים. זה אותם סיבות שהביאו את ההתיישבות לכאן בתקופה האוטומנית המאוחרת, הוביל כנראה גם להתיישבות לפבת הברונזה התיכונה 2א. עכשיו, במהלך חפירות נתגלו פה סימנים להרס. המערות האלה שמצאנו הן נחפרו במקור כנראה כמערות קבורה בדומה לאתרים אחרים, וכמות הממצאים בהם הייתה דלה, והערכה של איתן אילון ורם גופנאי שאתר החזיק עשרות שנים בודדים וכנראה נחרב במהלך אחד מסכסוכי הגבולות האלה עם היישובים הדרומיים. עכשיו, למה לשייך את האתר הזה דווקא לאפק ולא לממלכת חפר, אלא העובדה שהוא נמצא, שני אתרים נמצאים מהצד הדרומי של הגבול. באמת שזה יכול לשמש כטיעון לשני הכיוונים, כי מצד אחד כאן אנחנו חוסמים גישה למעברה, אבל זה יותר הגיוני שהמצודה הזאת נועדה להגן על האדמות שמדרום, כי היתרון שלה הוא דווקא לאלה שחוצים את הביצה הרדודה בעונת הקיץ, שהעומק שלה הוא עשרות סנטימטרים, עשרות סנטימטר בודדים. מכאן אנחנו ממשיכים מערבה, אנחנו נעלה לגבעת רימון, נעבור דרך הפרדסים, ושם נאכל גם את ארוחת הבוקר שלנו. לא נראה יותר מערות? זה בכיוון הזה? מערות, נחל מערות. לא, זה נראה ככה, זה נראה מאוד דומה לזה. אוקיי. שקע שהוא גם מסוכן, אפשר לקרוא לתוכו. שהוא קרס, שהמערה קרסה. כן, המערה קרסה. גם על האזור. גם על הנקודה. וגם על המרחב שבו אנחנו נמצאים. נתחיל קצת בהיסטוריה עתיקה של השרון. אני, הדוקטורט שלי עוסק בגיאוגרפיה היסטורית, כלומר אני בודק כיצד סביבה ומשתנים אנושיים ומעצבים בעצם את תפרוסת ההתיישבות או את סוגי הפעילות האנושית בנוף. אם אנחנו לוקחים את אזור השרון, אזור השרון הוא אותו חבל ארץ, אותו חבל ארץ מישורי שהוא בין ההר במזרח, בין הרי שומרון, לבין הים במערב, בין בקעת הנדיב ורמת הנדיב בצפון, נחל תנינים, ועד לירקון, נהר הירקון בדרום.
שטחו, אם אני לא טועה, הוא 4,000 קילומטר רבוע, קצת אולי פחות. וההיסטוריה של ההתיישבות בו, של הנוכחות האנושית, היא ארוכה. שרידי האדם הכי קדומים שמצאו באזור הזה הם בני 600 אלף שנים. והם נתגלו לא על פני השטח, אלא הם נתגלו בחפירות של יסודות של בתים בחדרה וברעננה ובנתניה, בעיקר בתחילת המאה ה-20, במושבות, יותר מאוחר בשנות ה-30, 40, 50, 60. ומה מצאו? אז הסימנים הראשונים הם כלי צור של האדם הקדמון, כלים שמכונים אבן יד, סוג של גרזן דו-פיני, שיש לו, שימש למגוון תפקידים, לנבירה, חפירה, לקריטה, לקציצה, ולצידם עצמות של מגה פאונה, של חיות גדולות כמו מסטודונים, שזה סוג של פיל, בנות יענה, קרנפים, אריות ונמרים, ומוצאים אותם בכל מקום, בראשי גבעות ובעמקי הנחלים. בעידן הקרח, שנגמר ב-13,200 שנה בערך, 11,200 שנה ביפור דקומנרה, מפלס הים היה נמוך ב-40-50 מטר, והחוף היה בערך עוד 11 קילומטר מקו החוף הנוכחי. ומה שהיום הוא מישור החוף היה רצועה כנראה מיוערת של גבעות ורכסים שהולכים ונעים יותר ויותר נמוכים, ואותם מנקזים שורה של אפיקי נחלים. כאשר מפלס הים עלה בהדרגה מסוף עידן הקרח ועד ללפני בערך 3,500-4,000 שנה, מההווה שהוא הגיע לאחס הכורכר הנוכחי הראשון של רב נמצא וינגייט ונתניה והמצוק, בעצם הרכס החול, המים הציפו מחדש את האזור הזה והתחילו להיווצר עמקי הנחלים הנוכחיים, כמו למשל בעיקת נחל פולג שהיא פה מתחתן, או עמק פולג כמו שקוראים. עכשיו, בתקופה הזאת יש לנו יותר נתונים על הפריסה הארכיאולוגית של האתרים ועל ההתיישבות, בגלל שהאתרים קרובים יחסית לפני השטח ומוצאים אותם בחמרה, בתקופה האפיפלאוליתית למשל, אפיפלאוליתית קברית גיאומטרית, 24,000 לפני ההווה, עד לתקופה הנטופית שמתחלפת אחר כך בנאולית הקדם קרמי א' ב' ומסתיימת בחלקולית ובתקופת הברונזה הקדומה. ההתיישבות בתקופה הזאת היא לא התיישבות, אלא מדובר בנוכחות של נוודים, כנראה עשרות ספורות, של אנשים שנודדים פה באינטנסיביות רבה לאורך עמקי הנחלים, בראשי הגבעות, הם תמיד חונים בראשי הגבעות, כולל הגבעה שאנחנו נמצאים עליה עכשיו, והעקבות של הנוכחות שלהם היא או מוקדים, כמו שיש לנו פה, מישהו בשלב מסוים מדליק אש ונשארו סימני פחם, או כלי צור. כלי הצור הם הפלסטיק של פעם, היו מייצרים מהם כל דבר, והם לא מתפרקים ולכן מוצאים אותם פה בכמויות של טונות לדונמים. יש כאן אתרים שהאדמה כולה מורכבת מצור. והצור הוא כל כלי צור, יש לו את המאפיינים שלו, אפשר לזהות אותו ולתאריך אותו. בטכניקות הייצור והצורה הטיפולוגית. עכשיו, כשאנחנו בוחנים מה הם כנראה עשו, הם צדו חיות גדולות שהיו באות למקווה מים, והם היו נוודים ולא הייתה להם התיישבות קבע. בתקופות יותר מאוחרות אנחנו מוצאים סימנים למשל להווה מגל, ירמוכים, שמעידים על כך שהייתה חקלאות מוגבלת, אם כי אנחנו לא יודעים בדיוק איזה צמחים, איזה דגנים הם גידלו, אבל הייתה. תקופת הברונזה הקדומה א' מתחיל האיור בארץ ישראל, וזה אומר שמקומות כמו למשל תל חפר או תל אפק או אזור של מגל עוברים, ומעיינות הסאואר בעין עירון הופכים למוקדי התיישבות ומוקמים לראשונה ערים של מאות דונמים שהסביבה המקומית שלהם לא מאפשרת לקלקל אותם, זאת אומרת הם לא פרנסה שמתקיימת מהאדמה, הם מחייבים ארגון וריבות חברתי. וגם פה בנחל פולג מוצאים שרידים, אבל הם בעיקר לאורך החוף. בשנות ה-60 נערך סקר, מצאו מאות אתרים כל כמה עשרות מטרים לאורך המצוק, ולתופעה הזאת אין עד היום הסבר משכנע. האתרים נמצאים או בעמקי הנחלים, כמו שאמרנו, אפק, או לאורך החוף. בתקופות יותר מאוחרות, תקופת הברונזה התיכונה 2ב, מוקמות ערי ממלכה שיש להן ארגון מדינתי יותר מסודר, פריחה כלכלית, הערים כבר לא תלויות בקיום המקומי שלהן, אלא מנהלות מסחר בין לאומי, מייבים, מוצאים פה שברים של כלים מקנה ביוון, מקפריסין, מאזור מצרים, מוצאים פה חפצים מיובאים מעיראק,
כלומר יש מסחר, מה שהאזור הזה נתן וייצא זה עץ, זה שמן זית, זה פסמים למיניהם, והיבוא ויין, והיבוא הוא כמובן מוצרי מותרות שלא היו ניתנים לייצור פה. לאחר מכן, ב-3,000, מקור נהדר להכרת סוג הפעילות האנושית שקורית פה. יש לנו כאן כפרים בודדים, ומוזכר לראשונה, אני חושב בתנ"ך, המילה שרון. הוא מוזכר בכתבים קצת יותר קדומים, אבל שרון משמעותה מילה שמית קדומה שמשמעותה יער, והזהות של המרחב הזה היא מהתקופות הקדומות ביותר, מהשושלת הרביעית חמישית במצרים, יער שרן, מזוהה בצורה מובהקת עם היער. עכשיו, אם אנחנו נלך רגע למקרא, אז אנחנו נמצא למשל את בני יוסף, את מנשה ואפרים מתלוננים על דלות אזורם, ואז יהושע מנחה אותם, לך לך היער הוא ברעת עליך שם, כי יער הוא וברעתו, והיה לך תוצר טוב. אזור גדול פורה, שהיה מיוער, מיועד לבירוע, ולאחר הבירוע האדמה נותנת את יבולה. ביאור. ביאור עם א'. בדברי הימים נזכר למשל שטרי השרוני, אשר על הבקר הרועים בשרון. כלומר, בתקופה של המלך, של המלכות המאוחדת של דוד ושלמה, האזור הזה שימש בעיקרו למראה, כפי שם שהוא שימש לפני 200-300 שנה. הוא תמך בליבה היישובית שיושבת באזור ההר, ובגלל מגבלות שנובעות ממאפייני השטח של ביצות ומלאריה וקרקע שהיא לא ברובה לא מתאימה לאיבוד חקלאי למעט המרזבות, ההתיישבות מתרכזת בהר ויש לה שלוחה עונתית לפה. אנחנו מוצאים בישעיהו את השרון נזכר כאזור מפואר מבחינת מראה, אז מזכירים למשל את הלבנון, נתן לך הדר הכרמל והשרון, ומנגד, על דרך הניגון אנחנו ממנים על טיב השרון מהכללה שהיה השרון כערבה, שאנחנו מוצאים אותה בישעיהו למד ב' פסוק 9. עכשיו, בתקופה הפרסית שבה אנחנו מוצאים אתרים קטנים, כמו למשל האתר אחד שאנחנו יושבים עליו, כמו תל זורקיה שבה ביקרנו, כמו תל פולג, ועוד כמה כפרירים קטנים שהיה כאן, האזור הזה כאן היה שייך לצידונים ולפניקים, ובכתובת אשמון עזר, שהוא היה מלך צידון במאה הרביעית לפני הספירה, שנים המדויקות אינן ידועות, נזכרות ארצות הדגן האדירות אשר לשרון. הכוונה היא כמובן לא לכל השטח, אלא לאותם מקומות שהיה ניתן לקיים בהם חקלאות, אם זה המרזבה, אם זה אבוס השרון, אם זה אזורי הביצות. עכשיו, בתקופה ההלניסטית השרון נקרא דרומוס, שפירושו גם יער. ואנחנו יודעים שרוב הבתים, הסיבה גם שלא מוצאים הרבה שרידי בנייה, היא היעדר חומרי בנייה. אז היו בונים איפה שיש קורקר, למשל כמו שאנחנו נמצאים, אז היו קוראים אבנים ובונים. איפה שלא היה קורקר, הבתים היו בנויים מלבני טין. ובשל העובדה שהאזור הזה מקבל כמות משקעים נאה שבין 550 ל-650 מילימטר, בחורף היו הכהנים הגדולים מתפללים ביום כיפור שלא יהיו בתיהם קבריהם. ונוגע בתופעה הזאת של הרס בתים בגשם. עכשיו קצת על המקום הספציפי שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים כרגע בתוך קרחת חול, תוצאה של חפירה די ברברית של קרקע לצורכי רווח, שעושה פה פנינת נוף. הגבעה הזאת היא נקראת בידי תושבי תל יצחק גבעת המטוס, כי כאן בשלב מסוים מתרסק מטוס, שנהרגו גם כמה אנשים, את הפרטים המדויקים אני לא יודע. השמו הערבי של המקום הזה הוא תל אל-רומן, גבעת הרימונים. הוא היה מעובד באופן עונתי ושימש כנקודת חנייה לפלחים שהיו יורדים מההר ולרועי צאן. עכשיו, מי שמסתכל פה מאחורה, אני לא יודע כמה מיני עצים אתם תוכלו למצוא, אבל למשל יש פה תאנים עם גפנים עליהן, יש את הצבר זה 3, יש קדיה פורחת 4, יש כאן עוזרר למטה 5, יש כאן, היה דקל עד לפני שנה, היו רימונים, אז 8-9 מינים, קרם ערבי מסורתי שתושבי תל יצחק נהנו ממנו עד שנות ה-70. עכשיו, הנקודה המעניינת ביותר כאן, והסיבה שהמקום הזה הוא מלבד היותו אתר פריחה מעניין, ואני מקווה שיצא לכם קצת לראות את החילופים שבין הכלניות לבין הנוריות,
היא העובדה שהאנשים שפה יושבים פה, כל האנשים פה מאחוריי, יושבים למעשה על מחפורות ממלחמת העולם הראשונה. תכף אני אקח אתכם ואני אראה לכם את הפיתול, יש שם אפילו אדם יושב בדיוק על מחפור. מדובר במוצבים גרמניים, מחפורות בקו זיגזג, שנחפרו כחלק מקווי הביצור של חזית תבסור. לאחר שהבריטים שברו את החזית הטורקית בקרב עזה השלישי והתקדמו צפונה לאזור האוג'וט ועיצבו את הקו על הירקון, האוטומנים הצליחו לארגן קווי הגנה בהתחלה עיריים יותר, אחר כך פחות. אחרי שהבריטים צלחו את הירקון בנובמבר 1917, האוטומנים מקימים פה רשת של ביצורים, הם בולמים את ההתקדמות הבריטית באזור שמי ארסוף, חורבות ארסוף, מזרח הדרך, כפר סבא, רעננה וחלה בצור נתן, ואז ממשיך לתוך הגדה, ומקימים רשת של חפירות בסגנון אירופאי. למעשה זה הייתה מלחמת החפירות כמעט היחידה במזרח תיכון, למעט הקרבות של דרום הארץ. ומקימים תשתית, ולצד תשתית מייצרים מפות, ויש כאן נוכחות, ומי שמטייל פה, ואני תכף אראה, בסיור המכין שערכתי ביום שני מצאתי כאן כדורי מוסקט, מצאנו שברים של טייל ממלחמת העולם הראשונה, מצאנו כדורים של מאוזר גרמנים, כיתו בטורקית, והיו שלוש קווי ביצורים. המרכזי ביותר הוא הקו שעבר בתוך כפר סבא והיה מקור צרותיה בזמן המלחמה והסיבה לפינויה באפריל 1918, והקו השני עבר בדיוק כאן, וכאן הגבעה הזאת נלקחה כמשלט שחולש על מעברות הפולג וחולש על הצד השני ששם התחילו לבנות את קו הביצורים השלישי. עכשיו כמה מילים על מה אנחנו בעצם רואים, וזה בדיוק הנקודה והזמן המתאים להתייחס לזה. אז קודם כל נתחיל מצד מערב, רואים את גבעות הקורקר, את רכס הקורקר שגובל מעל הים, אפשר לראות את מכון וינגט, אפשר לראות פה את הקריית ההייטק של קיבוץ יקור, רמת פולג שמתרחבת וגדלה, עיר ימים שבאה ומאמת לבנוע אותנו ואת כל היישובים האחרים פה באזור. נלך קצת מימינה, אנחנו נראה את איקאה, את המבנה הגדול של איקאה, אזור תעשייה פולג. זה בזמנך החופשי, אם תספיק להגיע הביתה לפני כניסת שבת. בית המבוגרים פרוטיה בכפר, לאחר מכן קיבוץ תל יצחק, נווה הדסה, בית בני דרור, אחר כך כלא תל מונד או כלא השרון ותל מונד, וברקע אפשר לראות ביום נאה את רוב היישובים של יהודה ושומרון, אפשר לראות את שומרון, אפשר לראות אפילו עד הרי ירושלים מכאן, וביום ממש בהיר מהגבעה הזאת אפשר גם לראות את החרמון. ביום בהיר רואים את דמשק. לא, את זה לא, אבל את החרמון כן. את החרמון כן. ביום כיפור למשל אתה תראה את החרמון, כי אין זיהום אוויר. מולנו בדיוק הר גריזים, ראיתי תמר, הר ברכה, קצת צפונית לנו מאחורי בני דרור, ביום בהיר אפשר לראות את אזור אלפי מנשה שופה, ובקצה הדרומי אפשר לראות את קרני שומרון, אזור הזון, כפר טולט, קדומים וכולי. מה עוד אפשר להגיד לכם פה? תסתכלו פה למטה. אז היו אנשים שאלו אותנו אם אנחנו נלך לראות את הביצות של נחל פולג, אז אנחנו נעשה היום את מעשה משה בהר נבו, לפחות לפני שהוא הלך לעולמו. אנחנו נלך, אבל שם לא נעבור, כי האזור מוצף בצורה מאוד מאוד קשה. כל האזור שפה עם כל הקרמי, כל המטעי הפרסמון, והאזור של הקנה והסוף והאב קנה שפה למטה, עד למסילת הברזל, הוא אזור שמוצף בקביעות כל השנה. אנחנו מדברים פה על 850 דונם שמפעלי הניקוז המודרניים לא הצליחו ולא מנסים גם לנקז מחדש. ומהצד השני אפשר לראות אזור מוצף עונתית. מה עוד אפשר להגיד? בואו נדבר קצת על ההתיישבות פה היהודית והערבית במאה השנים האחרונות. Thank you.
זה כבר מביא אותנו לנושא שבו אני עוסק כחלק מהדוקטורט שלי, ואני למשל בוחן את המאפיינים של הפיזור האנשים מסביב לביצות. אני שואל שאלות כמו, למה אנשים היו באים לגור כאן, ובכל זאת גרו כאן, והיה קרוב לשמונה או תשעה כפרים קטנים מסביב לביצות, גם בתקופה שבה המלאריה הייתה רווחת והייתה תמותה מאוד משמעותית, שעולה גם מממצאים של החפירות בבתי קברות ערבים שפינו לצורך הקמת יישובים, וגם עולה מהסיפורים בעל פה שהשאירו לנו ראשוני המתיישבים, וגם הערבים עצמם מספרים הצאצאים שלהם עד היום. אז עד לשלהי המאה ה-19 היה אגן נחל פולג מיושב בדלילות. בלב האגן היו את הביצות העד, כל האזור שהיום הפרסמונים היו ביצות שהן היו ביצות קבע, ומסביבן היו גבעות עם מיוערות ואלוני תבור ששימשו למראה עונתי של כפרי ההר שבמזרח. בעקבות מורות פוליטיות, דמוגרפיות וכלכליות מורכבות בשלהי המאה ה-19 התרחבה התיישבות במישור החוף. אגן הפליק, נחל פולג, הפך למוקד משיכה התיישבותי חקלאי שהתבסס על עיבוד אדמות בשולי הביצה. בקיץ אדמות הביצה היו מצטמצמות, והאזור הדרומי ששם אנחנו רואים היום למשל את שפעים, כל האזור של האחו הדשא היפה הזה שם, שהיום מגדלים גרי דשא למחירה, היה מתנקז. היו באים אליו פלאחים מכפרים כמו כפר זיבת, כפר ג'מל, כפר רבוש, והיו זורעים שם ירקות או זורעים אבטיחים שנועדו לייצוא לערי החוף של האימפריה העות'מאנית. עכשיו, בתקופה הזאת יש כאן הגירה מאוד משמעותית מדרום הארץ וגם מאזור עבר הירדן, ומתפתחות אחוזות קטנות של פרדסים, תכף אנחנו נראה כמה מהן דרומית לנו, אנחנו נעבור ונראה וגם נדבר על יער השרון. עכשיו, עם הייבוש של אדמות הביצה ביוזמה המשותפת של חברת הנוטע והממשלה הבריטית והמועצה האסלאמית העליונה, נוצר מצב שבו הביצות שהיו למעשה חסרות ערך כלכלי ישיר במשך מאות שנים רבות, האזור הזה שימש מסביב או למראה או לצורך קטילת קנים להכנת מחצלות, נפתחים קרוב ל-6,000 דונם של אדמה חקלאית מובחרת, של אדמת קבול, שלפחות בשנים הראשונות לאחר הייבוש נתנה יבולים גדולים מאוד. מדברים על שנות ה-30, שנות ה-40, תקופה שהצבא הבריטי מקים פה מחנות, יש ביקוש לירקות, יש גידול במרכזים האורבניים, והאזור הזה הופך למוקד משיכה מאוד משמעותי, וחיים פה 2,000 בדואים או נוודים שלרובם אין שורשים היסטוריים באזור, ולשם שהם באו לפה במלחמת העצמאות, בבית השח, הם חזרו לכפרי המוצא שלהם. עכשיו, ייבוש הביצות צמצם את מפגעים התברואתיים בדגש למלאריה, שהיו חסם עיקרי לפיתוח כלכלי של האזור, ואפשרו לפתח תשתיות תחבורה, למשל לסלול את כביש 4, כביש חיפה תל אביב הישן, החל משנת 33, הם מסתיימים בעבודה ב-36. עכשיו, מסוף שנות ה-20 החלה התיישבות יהודית במרחב. גורמים ציונים, אם זה יזמים פרטיים כמו אשר פירס ולורד מוין, אם זה אנשי בני בנימין בהובלת גד מכנס, או אם זה אנשים אחרים באים, תכף נדבר, נספר את הסיפור של גן שלמה, כשנגיע לגן שלמה, רוכשים אדמות ומקימים עליהם פרדסים ויישובים חקלאיים קטנים כמו מושבות, למשל יישובי תל מונד, אבן יהודה, הרצליה, כולל שפעים גן שלמה ורשפון, שמתפרנסו בעיקר מענף ההדרים. גם האוכלוסייה הערבית גדלה כמו שאמרנו, ויש פה פריחה כלכלית שקשורה באופן ישיר בהתיישבות העברית. למשל, הם מוצאים תעסוקה במחנות הצבא הבריטיים ובמושבות, בבנייה ובחקלאות ובהובלה של זיף זיף מהים לצורך בנייה. עכשיו, במישור ההנהגתי לא היה להם הנהגה מסודרת, ולכן גם במרד הערבי המרד דוקה בקלות יחסית. אבל הפיצול של החברה הערבית גרם לכך שבתש"ח הם לא הצליחו להחזיק מעמד מול כוחות צבא ההגנה, חטיבת אלכסנדרון שהייתה אחראית פה, ולמעשה הם ניגפים כבר בתחילת אפריל 48, האזור הזה הוא נקי. עכשיו, אני מעריך שחיו בערך 2,000 בדואים פה למול 18,000 יהודים. כלומר, באותה תקופה חשוב לזכור, אם מי שקורא את הספרים של